נכון. כשזה נהיה רטוב, כן. זה אני לא מוסיף. כן. תמיד אמרתי שאני אומן ולא אמן. אמן ולא אומן. עכשיו אתה מגלה את הצדדים של האומן שלך. איך הגעת לזה? היית בעצם מורה? למדת הוראה? הגעתי לזה בטעות. כן, אני אראה לך. רינה זיו לא רצתה להמשיך ללמד בבית ספר, אז הלכתי להחליף אותה 4 חודשים, וזה עד שתבוא מורה חדשה, וזה לקח 30 שנה. למדתי נגרות בתיכון, עסקתי בהדרכת נוער, הקמתי שבט צופים, הייתי מרכז חברת ילדים. זאת אומרת שאיפשהו העבודה עם נוער לא הייתה חדשה לי, וזה התחבר בצורה נפלאה ביחד. הידע שלי בנושא של העץ עם הנושא של העבודה עם הנוער, ואלה היו שנים קסומות. רואה בסדנת עץ בחינוך המיוחד. אחרי 7/10 בעצם מבחינה רגשית התנתקתי מכל מה שקשור לנפש שלי, ו3 חודשים ראשונים בכלל לא יצרתי קשר עם אנשים במשמר העמק, לא יצרתי שום דבר שהוא היה מוצר שיוצא מהלב ומהרגש. הסתובבתי המון בין הסדנאות של הקרמיקה, של הציור, של כל זה, אבל לא נגעתי בשום דבר. עד שיום אחד פשוט לקחתי שפכטל והתחלתי לזרוק צבעים על לוח ולעשות בלגן. בעצם התחלתי לגעת בצבע. בעץ אני עדיין לא מסוגל, עוד לא לגעת כל כך. עוד לא התחברתי לעץ, אבל צבע, ברזל, זה התחומים שאני כרגע התחלתי לגעת בהם. אחד הדברים שמרגיזים אותי נורא זה הקטע של המנהרות והאנשים שחיים באפלה, והתקווה בעצם שישחררו אותם משם. לזה עוד עכשיו הולך להצטרף מסגרת של ברזל שהיא בעצם תראה משהו בסגנון כלוב או משהו כזה, בעקבות הסיפורים ששמענו מה קורה לאנשים שם. הם התקפלו ואיך התחברו? עם דבק חום, כמו זה. אוקיי. כמו זה. זה עבודה עם המון כאב על מי ששם, אלה שמאחורה. מלכתחילה חשבת על הרעיון הזה או שזה נוצר תוך כדי? לא, תוך כדי עבודה. זה היה בכלל אמור להיות בהתחלה כל מיני צבעים שרצים ומתמזגים ביחד, אבל ההתמזגות הביאה את זה לכאוס אמיתי. תקופה הזאת מאוד מבאסת, מאוד קשה לי. בנית איזה פרויקט ממונע. כן, הייתה מסעית 8 שנים, זמנת נגרות ניידת, 8 שנים היא עבדה טוב מאוד, והיה לה... היה פרויקט מקסים. היה פרויקט מקסים ומוצלח. אוכל מחבר אנשים. ונכון, השקעתי פה כסף בקנייה של העגלה, אבל התענוג לראות את האנשים יושבים ביחד ומדברים ונהנים שווה את כל הדבר הזה. אין לזה ערך כספי בכלל לראות את האנשים פה, וזה הכיף שלי. זה לא רק שבאים ולוקחים מנה והולכים הביתה. כאן יושבים אנשים סביבות 1.5 שעה, שעתיים, מקשקשים, מדברים, נחמד, באים אורחים ממשמר העמק שאנחנו מזמינים, וסך הכל זאת חוויה טובה, באמת חוויה טובה. זה הכל עניין של נתינה, בא לי לתת. אני נשארתי בחיים, ניצלתי מהטבח היום הזה, אין לי דרך אחרת להודות. וזה חלק מהעניין, כאילו, פשוט, אני לא רוצה להשתמש במילים פלצניות, אבל איפשהו הקיום שלנו הוא כל כך לא ברור ולא בטוח, שתהנה, תעשה מה שאתה אוהב, מה שאתה רוצה,
תעזור לאנשים, תיתן לאנשים ליהנות. כי בסך הכל מה יש לנו? אחד את השני, אין לנו הרבה דברים אחרים. אז לפחות שנמצא את זה ונהיה ביחד.